אירוע מטורף. תחילת האירוע, יוסי אמר, אל תדאג, יהיה בסדר, אני נכנס, נכנסים, חבר, שתיים, ממש, בקטנה. יוסי אמר לי, אל תדאג, חכה, יהיה חשמל. עכשיו, אני שמעתי, יוסי חן, בסדר. שמעתי סט 2 ביוטיוב. פתאום נכנסים עוד חבר ועוד חבר וחברות של הקלה, הרחבה התפרקה. היית צריך לראות את זה, מכל הסוגים, חרדים, דתיים, חילונים, בנים, בנות, ילדים, מבוגרים, כולם. זה היה ממש מטורף. באותו יום בבוקר ממש שלחתי לו הודעה, אמרתי לו, תקשיב יוסי, שכחתי להגיד לך, אבל יש לי שתי שירים שחשוב לי רצח, אל תשכח לשים, אני זוכרת איך שהוא הדליק את השיר. בתור קלה, עם כל הלחץ, קפצתי באוויר, אמרתי, זה השיר שלי. יש בו משהו, אש מטורפת כזאת, שממש, כאילו, הוא גם אנשים שבדרך כלל לא רוקדים בחתונות, כמה באו ואמרו לה, אני בדרך כלל לא רוקדת בחתונות, ולא היה משהו, העיף אותי לבוא לרחבה ולרקוד. כל אירוע שהלכתי ויוסי היה שם, זה עלה רמה. זה היה מטורף, הייתי הולך לאירוע, אני רק שומע את המוזיקה, אני אומר, זה יוסי חן. פתאום אני רואה את העמדה שלו, אני מוסיף עוד אפקט, עוד משהו. כל פעם הוא בוחר איך להתקדם עוד ועוד, ולא להישאר די-ג'יי פשוט, רגיל. רגע, אתם הכי זוכרים על החברה שלכם? שיוסי עשה. בא לבקש את הכסף. הוא העלה אותנו לבמה שלו, והיינו שם עם האוזניות, זה לא משהו על כסף. זה גם הרגע, האמת, שהוא העלה אותנו לבמה, תביאו את החתן ואת הכלה לבמה, העלה אותנו שם, הלביש לנו אוזניות. זה אווירה של, זה לא רק די-ג'יי, זה לא רק כלה וחתן, זה הכל ביחד, זה המשפחה, זה החברים, זה היה מטורף. שומעת, אם אני אדע, ויוודע לי, שהתחתנת ולא הזמנת את יוסי חן, את בבעיה רעה. אם אני אשמע, ששמעת סט לעיתים 2023, ולא של יוסי חן, את בבעיה...